גוגל מצאה את 10 התכונות הכי טובות אצל המנהלות והמנהלים אצלם. אנחנו עוד שנייה נראה אותם, אני רוצה להגיד ככה כמה דברים. אחד, אני רוצה, יש פה הרבה מנהלות, הרבה מנהלים, קחו את זה ממש, אוקיי, כטיפ. אנחנו הבאנו פה את כל ה-10 תרגום שאני עשיתי, ובכלל, יש פה, יש לנו את הפודקאסט פה בערוץ שלי ושל קטי, על אושר ארגוני ועל החשיבות של היחס בין המנהלים והעובדים, ואיך זה מתחבר לנו בעולם העבודה החדש, והכל במוכוון לפרודקטיביות ויעילות, הכל בצורה ככה מאוד מדויקת, עם פרקים מאוד מסודרים, אז מנהלות ומנהלים, מי שעדיין לא ראה את הפודקאסט שלי ושל קטי, יש את זה כאן בערוץ וגם בערוץ של קטי. אז 10 התכונות הכי חשובות, הכי טובות אצל המנהלות ומנהלים בגוגל, שימו לב, עם כמה שזה הולך לשמוע טריוויאלי, אני כן רוצה שממש תיקחו את זה ברצינות, אוקיי? תחשבו על זה, על כל אחד, שלא תגידו, זה טריוויאלי, כי לא הכל פה טריוויאלי. יש פה את העניין של מאמנים טובים, אני רוצה שכל מנהל, את כל מנהל, ישאפו להיות מאמנים. אני רוצה שממש תחשבו על הצוותים האחרים, לאו דווקא להתמקד בצוות שלכם, אם אפשר, במסגרת האפשר. אם אפשר לעשות את זה בארגון כמו גוגל, אז גם אתם יכולים. סביבת צוות מכילה, זה אומר, אם עכשיו ראיתי, קלטתי, שמישהו לא מכיל אחד את השני, אני הולך ודואג לזה, פותר את הקונפליקטים, גם אם זה לא נוגע אליי ספציפית, או אם זה לא יכול להגיע אליי, עדיין הלכת לפתור את זה. אנחנו מדברים עדיין, שוב, מחרו פה את מיקוד תוצאות, את הפרודקטיביות, תקשורת בין אישית. זה נשמע מאוד מאוד טריוויאלי, זה לא כזה טריוויאלי, תחשבו על זה, תעשו ניתוח, אנחנו כל הזמן מדברים על להיות מנהלים במודעות. נכון, הדבר היחיד שיש פה שהוא טכני, הנה ליאור כותב, בעלי קישורים טכניים, נכון, ועדיין כל השאר הוא לאו דווקא טכני, זה עבודה שלנו עם עצמנו, חזון ואסטרטגיה, לתמוך בפיתוח קריירה של העובדים, לבוא ולפרגן להם ברמה הזאת, ולקחת החלטות בביטחון, זה משהו ש... אני תמיד אומר, בלי קשר לניהול או לא, גם בחיים שלנו, לקחת החלטות בביטחון, לא אומר, לאו דווקא מהר, אוקיי, זה לא עניין של לקחת את ההחלטה מהר, אלא ממש לקחת החלטות בביטחון, בסדר, על זה אנחנו מדברים, לקחת החלטות בביטחון, לעמוד מאחורי ההחלטות האלה, בסדר, אז זה ככה לגבי זה, ובערוץ יש את הפודקאסט שלי ושל קטי, אנחנו לצפות, בהקשר הזה בדיוק.